יום בריא לכולם. היום נעשה אימון עם 7 תרגילי פלא, עם מכשיר שנמצא בכל בית. מעניין? המכשיר הזה רב שימושי. המכשיר הזה נמצא בכל מקום ציבורי. המכשיר הזה יכול להפוך את רמת הספורטיביות שלנו לגבוהה יותר. ואם אתם מוכנים, בואו נתחיל. אז אני בטוחה שכבר גיליתם מה זה. כיסא! כן, כן, כיסא. המכשיר הכי רגיל שאנחנו רואים יום-יומי. אז מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? מעמדים את הכיסא ויושבים עליו. פשוט יושבים. הגב צמוד לכיסא, רק האגן יכול טיפולת להתרחק מהגב. הכיסא, תופסים בכיסא ומעלים את הברכיים באותו צורה למעלה. מנסים לעלות אותם כמה שיותר גבוה לחזה. 10 פעמים. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אלופים! וכבר הבנתם, התרגיל הזה מחזק לנו את הבטן, שאתם יכולים לעשות אותו 1,000 פעמים ביום. בבית ספר, בבית, והוא יחזק לכם את הקוביות. ותרגיל הבא. אנחנו קצת להרחיק את הכיסא, ופה כדאי לזרום, אבל למי שאין, זה בסדר גם. שמים את הרגליים שלו על הכיסא, ושוכבים על הגב. ידיים צמודות לגוף, וטיפונת מתרחקים. האזור של מתחת לברך הוא שוכב על הכיסא, ואנחנו מרימים את האגן עד שהרגליים שלו מתיישבות. בסדר? ו-10 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. והתרגיל הזה מחזק לנו את שרירי האגן ושרירי השוקיים. תרגיל הבא. אנחנו עומדים עם הגב לכיסא ומניחים את הידיים שלנו בצורה כזאת על הכיסא. לשתי הצדדים. וזה יחזק לנו את שרירי הידיים מתחת לכתף. בתרגיל הזה כל המשקל צריך להיות על הידיים. אנחנו כמעט לא מרגישים את הרגליים בתרגיל הזה. וכאשר אנחנו מכופפים בשביל לרדת, אנחנו מכופפים רק את המרפק. זה הדבר היחיד שמתכופף, והגוף לא זז, הוא נשאר באותו הקו. יופי. ו-10 פעמים. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. אלופים! ותרגיל הבא, אנחנו עומדים על הברכיים ויורדים עם האגן ונוגעים עם האגן בעקב. רק אנחנו לא נשענים פה ואחרי דקה עולים. אנחנו יורדים, מיד נוגעים ועולים, בלי הפסקה. ו-20 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אלופים! ובתרגיל הזה שרירי האגן עובדים, מתכווצים ומורידים את הגוף שלנו. ואם אנחנו עוד נעצור באזור של 45 מעלות בערך מהרגליים, זה יחזק לנו יותר את שרירי הרגליים. אם נעשה
ככה, נעצור פה לשנייה שתיים, ונעלה, זה יחזק לנו הרבה יותר. ותרגיל הבא, אנחנו לא זזים מהפוזיציה של העמידה על הברכיים, ואנחנו מעלים את הרגל בפוזיציה של 90 מעלות, וגם פה אנחנו יוצרים 90 מעלות בין שתי הרגליים. וככה 10 פעמים כל רגל, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. צד שני. ובתרגיל הזה עובד הצד של האגן. הצד שאתם מרימים אותו הוא מתכווץ באגן, ופלוס הוא עובד בצד הפנימי של השוקה. וצד שני. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אלופים. ותרגיל הבא, אנחנו נשארים בפוזיציה הזאת, ועושים תנופות אחורה עם הרגל. בצד הקדמי של השוק עובד, בשביל הזה צריך טיפונת מקום, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אלופים, צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. תרגיל הבא. בתרגיל הבא, אנחנו ידיים על הכיסא ובפוזיציה של סקווט. אנחנו באותו הפוזיציה מורידים רגל, ובאותו הזמן עולים מיד לפוזיציה של הסקווט. ונעשה 10 פעמים. ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, אלופים. ובתרגיל הזה חיזקנו את השוקה הקדמית ואת שרירי האגן, קיבצנו אותם בתרגיל הזה. וזה סט התרגילים שאני רציתי להעביר לכם היום, ואם תיקחו את המידע הזה ותהפכו אותו למעשה, תצליחו. אני מאחלת לכם רק בריאות ורק אושר, וניפגש בסרטון הבא. להתראות.